טוב, בעזרת השם ממשיכים בבן איש חי. בן איש חי בהלכות, איפה שהיינו בפרשת משפטים, זה הלכות תחינה. תחינה ולישה בשבת. אומר הבן איש חי, יש אומרים, דין איסור לחתור פירות וירקות דק דק, אלא בחותך ומניח לסעודה אחרת, לבו ביום. אבל אם אוכל לאלתר, או תוך שעה אחת, מותר לחתור דק דק, כמו שכתבתי בדין הבורר. אומר ויש מחמירים לאסור לחתור דק דק בכל גוונה, אפילו לאכול לאלתר. במקום שנהגו היתר אין למחות בידם, ורק צריך להזהירם שלא יעשו כן, אלא לאכול לאלתר או לסעודה שהיא סמוכה, תוך שעה אחת. ופה ראינו בגדד נוהגים היתר לחתור דק דק, שעושים סלט מפירות וירקות בשבת. אומר וצריך להזהירם שלא יעשו לצורך סעודה אחרת שהיא אחר שעה אחת. אז הבן איש חי אומר מחלוקת אחרונים, מה שאמרנו שאסור לחתוך את הירק דק דק, כמו שכותב מרן השולחן ערוך בהלכות תחינה, שזה כמו לטחון, דק דק זה כמו לטחון. אומר הבן איש חי, אבל יש אומרים שכיוון שזה סמוך לסעודה, לפי הבן איש חי, מה זה סמוך? זה שעה. אבל הרב עובדיה זצ"ל כותב בחזון עובדיה שסמוך זה חצי שעה. אז מסקנת הבן איש חי, וזה ככה מנהג גם בבגדד זה היה, והרב עובדיה ככה אומר גם כן לפי מרן השולחן ערוך, אם זה סמוך לסעודה, אז לכתחילה אנחנו מקפידים חצי שעה. אבל לפעמים קשה לשער, כי רוצים שכל הסלטים יהיו מוכנים לפני הסעודה, וקשה לשער בדיוק מתי הבעל יבוא. אז לכן אפשר עד שעה, בוא נגיד. עד שעה זה נקרא סמוך, אין בעיה. אין בעיה. אבל יותר מזה, זה כמו שהוא מכין לסעודה אחרת. ובזה יהיה אסור. אסור לחתוך את הירק דק דק לסעודה אחרת. לסעודה אחרת זה מסקנת כל האחרונים. כולם מסכימים לזה שלסעודה אחרת זה נקרא... תוכן זה אסור. אז למה פה באמת זה מותר? מה, אתה מתיר לי תוכן בגלל שזה סמוך לסעודה? אז התשובה היא, מה פתאום? אני לא מתיר תוכן, אלא מה? אותה תשובה שאמרנו בהלכות בורר בסימן שניותת. שם אמרנו בבורר, למה באמת בלאלתר, ביד ואוכל מתוך פסולת מותר. לא שאני מתיר את הבורר. מה אמרנו שם? כי זה דרך אכילה. כיוון שדרך אכילה בכך, אז אני מתיר לך, ככה אוכלים. מה, אי אפשר להגיד, אם אני אוכל ככה זה בורר, אז מה יישאר, איך אני אוכל? אז ודאי שדרך אכילה מותר. אני אומר פה אותו דבר. אני אוכל סלט, אני חותך איך שבא לי, כל השבוע איך אני חותך סלט? דק דק, כדי לעשות את הסלט. כיוון שכל השבוע אני חותך ככה, וזה דרך אכילה של הסלט, בדיוק ככה, אז לכן אני לא יכול לבוא ולהגיד, יש פה תחינה. זה לא נקרא תוכן, כי ככה אני רגיל לאכול את הסלט. רק כיוון שסוף סוף, שזה דומה למלאכה, אז לכן אם זה באמת לאכילה, אז זה צריך לאלתר. צריך לאלתר, אל תכין לסעודה אחרת. בסדר? זה סעיף ב'. בואו נמשיך סעיף ג'. אין איסור תוכן נוהג אלא בגידולי קרקע, אבל בשר מבושל או צלי, או גבינה וכיוצא בהם, שאינה מגידולי קרקע, מותר לחתור דק דק לצורך אותו היום. זאת אומרת, אפילו לסעודה אחרת. אם אני לוקח למשל בשר, אם אני לוקח גבינה, אני מוסיף עכשיו גם לגבי ביצה. כל הדברים האלו זה לא נקרא גידולי קרקע. לכן מותר לי לטחון את זה דק דק, זה אין בזה שום איסור של בורר. כי כל האיסור של בורר זה גידולי קרקע. מה זה גידולי קרקע? זה תפוח אדמה, זה סלט, זה כל הסלט למיניהם, זה גזר. מה עוד יש לנו? כל מה שגודל בקרקע, פשוט. בננה, כל הדברים האלו. ואפילו בבוקר לצורך סעודת בין הארבעים, ומי הוא אסור לגרור הגבינה במורג חרוץ, זה מגררת הגבינה. לא, הוא רפ לסלד, לא. לפחומאז, רפה. זה נקרא מגררת. זה כלי לה. Alors, ça, on ne peut pas le faire. Tu peux écraser le fromage,
tu peux le couper dagdag. אפשר לחתור אותו דגדג, אפשר לרסק אותו, אבל לא במגרד, זה נקרא כלי, זה נקרא כלי מיוחד לזה. זה כלי ספציפיק פור זה, אסור, זה אסור. זה מה שהוא אומר, המיוחד, המיוחד לבימי החול, אפילו לאכול מיד עם איך זה עושה כעובדים דחול. זאת אומרת, למה אסור לי להשתמש בכלים האלו, שזה מיוחד? מה בעיה מיוחד? למה שאני אשבור את הראש לעשות את זה? עם הסכין וזה, נעשה את זה עם הכלי. לא, זה עובדין דחול. זה לא איסור דאורייתא, ודאי שלא. זה לא איסור דאורייתא, זה איסור דרבנן. זה עובדין דחול. אני לא רוצה שהשבת ייראה כמו חול. בין במעשה, בין בדיבור, בין במחשבה. זה נקרא מעשה. זה נקרא מעשה, שאתה לוקח לי כלי, כלי רגיל של חול, זה נקרא מעשה. לא, תעשה. שבת אני רוצה אחרת. בכל דבר אחרת, בבקול. ועוד אהבה. ועוד אהבה כשחיקת סממני במכתשת שלהם, אלא יגררנה בסכין וכיוצא, דלהבה דרך חול. זהו, זה מה שהוא אומר. זה מה שהוא עושה. אז לכן מה הוא עושה? עושה בסכין. אילופה בגלו סכין. זה עושה כי עובד דין דרך חול. אז מה הוא עושה? אז הוא אומר, אומר, אלא יגרנה בסכין, כי קופ לבחומה שקרם קוטו. יעשה בסכין, לכן זה יהיה מותר. מה זה? קופ לבחומה לא, מה אומר דק, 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 דק. תחי תחי פעם, דפתי מורסו, דפתי מורסו. פסקי דונה סלה, דונה דיפה, לממרו, פפור לרפא דפחי. לא בשביל הסעודה אחר כך. אז זהו, אז הוא אומר זה בסדר. בגבינה זה בסדר, זה לא נקרא גידולי קרקע. טוב, סעיף ד', אלא דוך הפלפלין במכתשת כלל, אלא ידוך אותם בקערה ובקטה דסכינה, במקום הכינה סגין, ודהווה תרי שינויים, ויזהר שתהיה הקערה עבה שלא תישבר, מפני שהפלפלין קשים הם. והמלח דינו כפלפלים דצריך שני שינויים ולה השגה בשינוי אחד כמו שכתבו עולת תמיד אליה רבה ומתי יהודה והגם כי הגאון רבנו אליהו מבילנה סבירה לחלק בין מלח לפלפלין שבירחתי בסייעתא דשמיא בספרי מקפציאל דעיקר הוא כאשר הבינו הרבנים הנזכרים בכוונת מרן ז"ל, שדין מלח הוא שווה לדין פלפלים, יפופך השינוי. בקיצור, תמיד נכרזה נפיס. כל מיני... לפואב, חזק וברור. זה דגרן דה פואב. תשפה לפר אבק לאייר דו קוטו, למונש דו קוטו. זה נקרא שינוי. זה נקרא בגברה קטה דה סכינה. קטה דה סכינה זה למונש דו קוטו. זה נקרא שינוי. אז היה מחלוקת עם המלח, הוא שונה, מסקנה של הבן איש חי, המלח אותו דבר. לסל סיכום לפה אותו דבר, אם יש גושים אתה יכול לרסק עם בשינוי, זה נקרא שינוי, אז מותר לרסק את התבלינים מה שצריך לכבוד שבת, וכמובן, כמו שאמרנו כבר, שזה לא לסעודה אחרת, לא לעשות כמות, להגיד אני אעשה בליל שבת, שזה כבר שבת, כן? בליל שבת, לעשות כמות לכל השבת, לזה ודאי שלא. רק לעשות את אותה סעודה. יפה, חזק וברור. סיכום, להלכה כונפי המונטייר, אין תוכן אחר תוכן. חזק וברור. יפה. גרוגרות זה תאנים יבשים. הם היו עושים כמו עוגה. הם היו שמים תאנים טריים, והיו מתייבשים. יישא של לפיק, וזה כמו גטו. מתי אסורלות איזה כזה, בעיגול, זה נקרא עיגולי דבלה. בגמרא זה נקרא עיגולי דבלה. זה כמו הגטו דפיג. כן, זה דפיג עם אסורלות כמו זה כיסש. וזה, אז עכשיו, כשהוא לוקח גרוגרות כאלו, תאנים יבשים וחרובים, ושאר פירות דינם כמלח, ובעינן תרי שינויים, ולה שגה בשינוי אחד. שכן משמע דברי התוספתא דשבת ובצע, שהביא הרב המגיד עכשיו.
וכן העלה מורי הרב זל בישות זבחי צדק. זה רבי עבדאללה סומך, כי תלו רב דו בן ישחי הוא דבו, כי אפילו בית מדרש בית זלחה, הבגדד. אומר, והאמת איתו בזה, שדכן נראה דכל מעיין ישר, דן לחלק ביניהם, וכאשר כתבתי בספרי הקטן, מקפצי אל. אז איפה דו שינויים לגבי המלך. למשל, קטן דסכינה זה למוש, דקותו, כאילו הידית של הסכין, לא מהסכין עצמו, הידית, ולמשל, במקום יד ימין, אז יד שמאל. זאת אומרת, דו שינויים. ודע, כי פה עירנו בגדד, נוהגים לדוך תמרים, ואגוזים, ולוזים, ואפונים, כלויים, במכתשת, שדחין בה בחול. ורק עושים שינוי קצת לאפור יד המכתשת, לדור בראש הדג ולא בראש הרחב. אז אומר, ולפי האמור, לאל גם בשאר הפירות, בעינן תרי שינויים. אז אותו דבר, פה לפחי הוסיפו דו שינויים. קום לחרובים, קום לטענים, דו שינויים, קום לדיזבט, זה יכול להיות שינוי אחד, הראש של הסכין, למנש דו קוטו, זה באמת השינוי, או להיות פרע ולמדרות ולמנגוש, הוא יכול להישאר, זה נקרא שתי שינויים, כל הפירות. אז לכן, למשל, אני לוקח בננה לילד, אז אני לוקח, למשל, אגב של הכפית. אגב של הכפית זה נקרא שינוי. כי בדרך כלל עושים את זה עם מזלג. כדי בדיוק מפורשת, לא מפייבק לרייר דו לקוויר. זה מותר למשל, כל הפירות. כי אמרנו שתוכן, זה דווקא בגידולי קרקע, ובננה זה גידול קרקע. אבל גם התמרים אפשר לרסק. כל זה, בשתי שינויים. פור שבת? פור שבת, היא ומועסק כמסקי ולמושה, היא ודונה ובבה. פור אוברי את בננה, פרגנון? פור אוברי, הוא פעל דק חזה. חזה. דק חזה לבנן, פור דונה ובבה. לרסק. אז זה אומר, ולפי האמור לאל, גם בשאר הפירות, בעינן תרי שינויים, וכאן הן עושים אלא שינוי אחד, לאפור יד המכתשת, ועל זה אפשר לומר, ננהגו כסברת האגור, ושיבור את הלקד, דסבירה לאו סגי בשינוי אחד. זאת אומרת ככה, שים לנות שבפה פרדו שינויים, ספגרף. המנהגו להגל בשינוי אחד, מספיק שינוי אחד. פור סג שאיתי, פר אקזמפל, לרייר לקוויר, היא פה פרק למדרות. סיפה לי דו שינויים, זה לרייר לקוויר אל המגוש. צריך זה נקרא שתי שינויים. לכן הוא יכול לעשות, למשל, רק בשינוי אחד זה מותר. זה מה שהוא כותב. בשם האגור, בשיבולי תלקה זה ראשונים. זה היה תקופת הראשונים. זה פוסקים הראשונים. אומר, דסבירה לאו דסגי בשינוי אחד. ברם דעקה, כי אין שינוי האחד הזה, הוא שינוי גמור. עכשיו, אומר הבן ישראל, בסדר. אתה יודע מה? בוא נגיד שאנחנו מכילים כמו האגור, כמו שיבולי הלקט, שזה ראשונים שאומרים מספיק שינוי אחד, לטחון את הפירות ואת הירקות, אפילו בגידולי קרקע. כי אם זה לא גידולי קרקע, מנדך רשמי. פעם זאת דבר לדוסה, יפת תוכן. כמו זאת איזה פרומאז' תוסה, זה פעם גידולי קרקע, יפת תוכן. הוא פה יקחה זה אותו קרובו. אפשר לרסק את זה, אין בעיה. אבל, אומר, בסדר, בגידולי קרקע, פירות ירקות שגדלים בקרקע. אומר, השינוי שאתה עושה זה לא שינוי גמור. אז הוא אומר, למה? כי באמת הם קודשים ביד המכתשת, שבה קודשים בחול. יפרוס, כאן אפלו מרוק למהרז, זה נקרא מכתשת. שאובלי אין פרנסי כמו ספל, זה לורון אבק לבטון. הוא שיקחז לזפיס. זה המטל, זה המטל תחילור, תחילור, תחילור. מורטי אפילון. חזק, מורטי אפילון. אז הוא אומר, הבן ישראי, אתה לוקח את המכתשת הזה, מורטי אפילון, et tu retournes le pilon. Comment dire en arabe? Meherez. Comme ça il disait au Maroc, en fait. Alors, le mortier pilon. Omer à Ben Israël, maïm aussi un béchinoui, offrir met à pilon. Le pilon, c'est le maquel azé. Hein? Le mortier pilon. Non, le mortier, c'est le... C'est le... On va dire c'est le cli. Le pilon, c'est le bâton. Ouais. Alors, il le renversé. Et maïm, offrir moto. Offrir moto, c'est nikra chinoui. Omer, c'est le chinoui gamour. ככה אתה עושה ביום חול. יש צד אחד יותר עבה מהשני. יעל היא פלוס זפה כלותר. נכון. זה כמו שאתה תשפה ביום חול. זה דו, זה כל השינוי, עולות לפר אבק לקוטה אפה פורה לפלוויד, תשפה אבק לקוטה פלופה.
הייתי לו בן ישראל, זה לא נקרא שימוי גמור. ורק הם מהפכים... מהרז, וואלה, כמו שזה, חזק. ורק הם מהפכים אותה לדוך בראש קצה השני. ומי אומר דזה חשיב שינוי? שין קשיון בא. מי אומר שזה נקרא שינוי? ובספרי הקטן רב פעלים, אומר הבאתי ראיה דאינו מועיל שינוי כזה. ממה שכתב מרן זל בבית יוסף, אז הבן איש חי רוצה להביא ראיה מסימן תקוף י"ד באור החיים בבית יוסף, שזה לא נקרא שינוי. זה ספל פעם שינוי דו רנברסי לבטון. זה ככה עושים ביום חול. להפוך את המקל, כאילו הצד השני של המקל, ככה עושים ביום חול. אז זה לא נקרא שינוי. אומר מה הראיה? תקוף י"ד זה הראיה מה? מתרומת הדשן זל. בסימן פ' א', כי לרמנו לבית יוסף. הבית יוסף מביא ראשונים, נכון? אחד מהראשונים שהוא הביא זה תרומת הדשן. תרומת הדשן בסימן פ' א', מה הוא אומר? דשיורי פתילה שקבעו בשבת אסור להדליק ביום טוב משום הכנה, ואסור אפילו בראש השני שלא הודלק עטו ראש שהודלק. זאת אומרת שעכשיו אם היה יום טוב, אם היה למשל יום טוב אחרי שבת והדליק את הנרות בשבת, אסור להדליק ביום טוב מהנרות האלו. כי פעם, באמת, פעם, איך זה נקרא מטיב את הנרות, כן? וזה מובא במשנה בשבת, בפרק ב'. בפרק ב', במשנה בשבת, הוא כותב שמה שאיך מכינים, שלא הבהבה. זה נקרא היבהבה במשנה, במדליקין, היבהבה מה הכוונה? היו מדליקים את הפתילה ומחבים. זה נקרא הכנה. ככה היו עושים ביום שישי, למה? כשאתה בא להדליק את הפתילה אחר כך, הוא ישר יעולה, יפה, מדליקה יפה. אבל כדי שתדליק יפה, אתה צריך להדליק את הפתילה ולחבות. היום לא עושים את זה, כי היום אי אפשר, אתה זורק את הפתילה. ברגע שהפתילה דלקה שעה, שעתיים, שלוש, נגמר הסיפור. יפה. אז היום אין נפקא מינה, אוקיי? הוא מדבר באופן שהיה הכנה, אז לכן אסור ביום טוב. משום הכנה, ואסור אפילו בראש השני שלא הודלק כתוב ראש הראשון, זה גזרה. ונתבאר דין זה שם בעורר דעה הגאון, רבי איסרלן ישראל, סביר עלי דווקא בדאורייתא גזרינן, ומדי רבנן לא גזרינן. ורבי שלמה לוריה, מי זה רבי שלמה לוריה? זה ים של שלמה. ים של שלמה הוא היה מרשל ים של שלמה, הוא היה כמו בן דוד של האריזל. כמו בן דוד, זה היה מאותה משפחה, כן, אותה משפחה. זה משפחת לוריה. רבי שלמה לוריה, ים של שלמה, במסכת ביצה. הוא אומר ככה, סביר עלי אפילו בידי רבנן, אם הוא קרוב לוודאי להשתמש במקום האיסור, אז גזרינן. זהו. אם יש, זה נקרא קרוב לוודאי, מה הכוונה? הכוונה שזה בוא נגיד, זה רוב הסיכויים שהוא יבוא לאיסור, אני גוזר. אבל אם הוא רוב הסיכויים שהוא לא מגיע לאיסור, אז לא צריך לגזור, אין גזרה. אין גזרה בצד השני של הפתילה, עטו הצד השרוף. זאת אומרת, שפה פה גזרה של הפתילה, אז יהיה מותר. אבל אם רוב הסיכויים שכן יעבור על זה, אז ודאי שיהיה אסור. ואגם דמרן זל התיר בשיעורי פתילה, היינו מטעם אחר, דסביר עלי כי רוב הפוסקים דלה חשיבה לזה הכנה, אבל בדבר זה דגזרו הדעתו בה, לא פיקפק מרן זל כלל, כי ראו תראה במה, שאומר רבי ישראלן ישראל, דראייתו היא מדין הסכין של שחיטה דגזרינן, צד היפה עצו צד הפגום. זה פה מדובר שהיה שתי צדדים בסכין. אז אתה גוזר את הצד היפה, עצו צד הפגום. וחזרתי ואמרתי שם, ויש לומר, דכיוון דלא מצינו דבר זה מפורש בדין המכתשת לגזור בצד הקצה עצו צד הרחבה. הנה, צד הקצר, יפה, מה שאמרנו. זה לקוטה כפלופה, קוטה פלורו. עצו צד הרחבה. אין לנו לדמות דבר זה לדבר אחר לגזור מדעתנו, כמו שכתב הרב המגיד על חששת הרעבד, וכן כתב הבכי חדש על דברי הבית חדש, ואין ללמוד גזירות זו מזו. בקיצור,
המסקנה של הבן איש חי, ודאי שמותר להשתמש ב, ב, במדוכה הזו, ל, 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 לדוח, זה נקרא לדוח, את, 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 את התבלינים. דוק זה פרמי, כי תשו רטון לבטון, לפילון, תשו רטון לבטון. אני אגיד תות עליו, למה שתגידו? וי. C'est suffisant. Nahon, mais quand tu veux utiliser ce clé, le manche du couteau, ça marche pas. Parce qu'il est un peu profond. Donc tu vas toucher la lame, c'est dangereux. Maintenant, c'est un problème technique. Technique. C'est vrai qu'il y a un baïa technique. Et la sakina, la reine, il veut utiliser le pilon. Pilon. Bekitsour, les fermes bénis, raïmata, c'est chinouille. Bah, maquel azé, va dacher mouta. Va dacher mouta. ולעשות בשינוי, זהו, שינוי אחד בקיצור, שינוי יקר, אחד אפילו בגידולי קרקע בשינוי אחד יהיה מותר. יפה, אמנם, שוב כתבתי דבנידון דידן, אין אנחנו באים לאסור משום גזרה אלא מדינה אסור. דאגם לסברת האגור ושיבולת הלקן מודו דבעינן שינוי גמור, דנראה לכולה, לכולה עלמה, דהיפוך יד המרתשת, אין זה שינוי גמור, אלא שינוי קצת. והנה בתחילה, הכל בירחתי, כל מידי דאסור מן התורה, אינו מותר לכתחילה, אלא בשינוי גמור. אומר רבן ישראל, בסדר, מדין הכלי, אני מתיר. אבל יש לי בעיה אחרת, ג'נות פרובלם. שדפות על ההלכה, תשפה עבור אין צעד, דו פרמטר, ותשפה עבור אין פרובלם, אין פרובלם דיפרון. אז פה זה מה שקורה. מצד הכלי וזה, אוקיי, אני מתיר, נכון? אבל יש לי בעיה אחרת שזה לא נקרא שינוי גמור. זאת אומרת, אם יש לך איסור דה רבנן, ואני רוצה להתיר לך בשינוי, צריך שהשינוי יהיה גמור, שינוי אמיתי, un vrai שינוי. זה כזה מודיע. Si c'est un איסור דה רייטה, et que je te permets, tu dois avoir un vrai שינוי. Maintenant, retourner le bâton, c'est pas un vrai שינוי. Parce que même יום חול, tu le fais. שתי הצדדים אתה תוכן. זה אומר רבן ישראל, זה אומר רבן ישראל, לכן, ואם עושה שינוי קצת, עדיין זהו אסור מדי רבנן. והנה מדין המולל מלילות בשבת, פסק מרן בסימן שניותת, דאין מוללים מלילות, אלא מולל, מולל בשינוי מעט, בראשי אצבעותיו, זה ככה, ככה מולל. Il sépare le grain de la peau, comme ça, il peut faire comme ça, בראשי אצבעותיו כתוב. הבנת, רבי שלמה, למה אני עושה כסף? ראשי אצבעותיו כתוב. זהו, אבל פה אם זה טוב, כי פה הוא כותב במוללית זה בראשי אצבעותיו. פה, אז מה הוא עושה? ככה כאילו? כן, ככה, נכון, בסדר, נכון. וזירה רבנן, הוא פה עבור השינוי ככה ככה או לא? כן. אם האיסור הוא מדי רבנן, ואני עושה שינוי, לא צריך להיות שינוי גמור, לא. לא. לכן במוקצה, שהוא מדי רבנן. אז למשל, זה נקרא שינוי כבר. או למשל, אני לוקח סכין, מזיז את המוקצה, זה גם שינוי. כי אני לא מזיז אותו עם היד ממש. זה נקרא כלי אחר יד. כלי אחר יד, אז זה גם מותר. למה? כי זה איסור דה רבנן. אז שינוי קצת זה בסדר. אבל באיסור דה אורייתא צריך שינוי גמור. אז הוכחתי מזה דה גם כאן כתישה בראש הקצה, בראש הקצר, לא הקצה, הקצר. אומר אבי שינוי קצת. ועוד הוכחתי מדין הוצאה פסק הרמב״ם, והוציא לאחר ידו או ברגלו, בפי פרקותו, פטור אבל אסור מדברי סופרים, והאם בשולחן ערוך לגאון רבי זלמן, רבי זלמן יונשן, ונמצא, דגם באיפור המכתשת, דלה ניחת תשמישה, אומר חשיב כלי אחר יד ושינוי קצת הוא, ולכן במלר דכולי עלמא יש איסור תורה בדיחתו, למענה היפוך יד המכתשת, אבל בקטישת פירות דעיקה בזה פלוקתה דעי דסבירלה דדיחתם הוא איסור דרבנן אין למחות ביד אלו שעושים שינוי זה באיפור יד המכתשת אף על גב דבירנו דאין זה שינוי גמור מאחר דנהגו בשינוי זה אין למחות בידם ובפרט אם עושים לצורך זקנים וקטנים שאלתי מת הרב הגאון רבי אליהו מני על מינה גיר הקודש בדבר זה, וישיב ששמע שכן נועמים בירי הקודש ירושלים שמהפכים ראש המדור ודחין בו בשבת כמו מינת בגדד. אז מה סקנת הבן איש חי? אם זה איסור דאורייתא, תעשה שינוי גמור, אבל אם זה איסור לא דאורייתא, אפשר שינוי קצת. עכשיו, אבל במסקנה של המדוכה הזו,
של לטחון, בזה הוא אומר במסקנה באמת, כך מנהג ירושלים. למה? כי ברגע שאתה הופך את המקל, השימוש הוא לא נוח. הוא לא נוח. אז זה גם שינוי ולא נוח להשתמש בו. אז הוא אומר, בזה מותר. זה מנהג ירושלים. כך הוא שאל רבי אליה אומני, וכך ענה לו. ענה לו שמנהג ירושלים באמת זה להקל בזה. כן. טוב, נפסיק פה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.